נכון, כי אכלנו אחת בוקר. אתה יודע שבשעות האלה אין מסעדות. כן, אבל... בטח כזה על הים. תמינה. או, היא התעוררה. השחור הזה, מה זה? כל זה... עכשיו זה ריק. יופי. אבל האוטו מסתיר את זה. בעייתי קצת. בסדר, אנחנו נתפוס כאן נקודות ונעצור. נקודות תצביעי. בסדר, חכה, עוד לא הגענו, עוד מעט יהיה. כאן בינתיים זה מה זה? זה מלונות? זה מגורים. לא, זה מגורים. הרי זה מלונות. אנשים, people live. לא, זה מזכיר, נו, באמת, זה מזכיר, רק יהיה כזה, זה מזכיר. טוב, אני סוגרת. בקטנות. לא רואים כלום. לדעתי עכשיו זה מתחיל. כן, הטירוף, יאו, איזה יופי. אז שכחת אותו, מה לעשות? אני הייתי בשמחה אם היית שם אותו עם הסטנד, כי אני לא רואה אותו דבר. רגע, אני צריכה קצת לעשות זום, איפה אתה הזום שלי? לא חייבת, תאמין לי. קובי, מי מצלם? לא, אני רק אומר שהזום לא תמיד עושה את העבודה. אתה לא יכול שהצילום הזה יהיה סטטי, אני לא נוסעת עכשיו, אז אני עושה לו זום אין, זום אין. אוללה! אוללה ולהקתו. מה זה יפה? זה מגיע לנו עכשיו. את אומרת תל אביב, מי אומרת מימיך? אה, תל אביב! חיפה, מה אתם נפלתם על הראש? מי שאומר את זה... מה הקשר? קמבל. וואו. זה האוטו שלנו. וואו! מה, מטורף. תשמעי את הציקדות. תראי פה את כל היאכטות. זה טירוף. זה עוד לפני שהגענו למונקו. כן. חיים טוב אחרי זה. ממש בטירוף. יאללה, נמשיך? כן. זה יופי. זום, אני צריכה קצת לזמזם. כן, כן. הם מגיעים אליה. מי אמר? אני רואה, כן, אני רואה משהו. לא מקבל בכלל את הצורה שזה אמור לקבל. אין לי מושג לאן לנסוע. כי לא יודעת, כי זה לא יודעת. אני חושבת שאתה צריך שמאלה, ואז תהיה כניסה ימינה לעזה. דרך אמריקה. אוקיי. אז בוא נראה את השילוט. בוא נראה גם שילוט. עז, בבקשה. עז ימינה. עז, יש אפילו אי לעז. איפה הכניסה לפה שמאלה עוד מדיין? איפה?
מן הסתם אני... אה, הנה המצודה, אבל היא באמת... טוב. איזה? איזה? נוגה בחיפושיה אחרי פירות. אוללה, מי זה לים? אוללה. אוללה, ללה. זה בתוך המצודה. כן, זה מצודה מימי הביניים, אמיתית, כמו שהייתה. איזה איז. ממש נפלא. וגם הבחורות היו ככה? איזה איז? איזה איז. ראינו את המסעדה מהכביש שמשביל פה היום. משהו משהו, כן. המסעדה הזאת. כן. משהו משהו. משהו מטורף. וזה הנוף שהם רואים. כן. בגלל הזה הם לא רואים. וואי, איזה יופי. הרעפים, אני חולה עליהם, על הרעפים האלה. על מה? על הרעפים האלה. משהו מדהים. הוא כיף, הוא כיף, רעם. לא, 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 Il a un bois, je vois pas devant ça. Fantastique. Shoot. Speechless. Dritte Tris, Noga. אוקיי. אבל זה שטו? שטו קטן, צ'יק. מה? זה שטו קטן יחסית. מה, זה יפה, זה לא מילה. אם אני מצלם או לא. טוב, מה, אני אצלם פה את הכל? תראי את החושחש, תראה את התפוז הזה, זה חושחש.
משהו. בואי גם ניכנס לחור הזה פעם. לאן? יש כאן מסעדש. טרסות כמו של פעם. טוב, זה בון. יאללה, נמשיך? זה יפה גם, הטכניקה הזאת של הציור. זה כמו במרקש. זה תיק מדהים. כן, כמה? כמה כתוב? לא. הנה, בצד כתוב. כולה 69 יורו. לא נכון, באמת? כן. אבל הוא איבד. 69 יורו. איזה יפה, נכון? פתאום דוגמנית באמצע החיים. לא, מפה לדעתי, לא? כן, את צודקת, זה משם. חבר'ה, אלה מצ'ילה, מסנטיאגו. איך עולים אבל למעלה? ראיתי אנשים למעלה, למעלה, למעלה. אולי נסתכל על המפה וזה. אני חושב שאנחנו עכשיו למעלה. לא, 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 לא. ראיתי אנשים, הסתכלתי עם הטופ. בוא תבע, יאללה, על כול. אז בטח ירודים ועולים. מה? בטח ירודים ועולים. מצב. היית רואה, אין לי מושג איך עושים את זה. איפה? הנה, יש כאן נוגה. כן? כן. יש כאן בוי, זה פה. אוי, זה יפה מאוד. זה כן, זה יש גם כניסה עם כסף. הכל יפה מאוד. אוי, סוף העולם, מה זה יפה? וואי, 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 נגד השם הזה. נגד הזרם. לא, זה גם יפה, קפטוסים? זה הגבות. את רואה, זה הגב, אה? יואו, יואו, תראה איזה כאן. לקקטוס. אוי. בואו נטפס, נוריד את הקלוריות שהכנסנו אלינו. לגמרי.
חולניישן. יופי חולני. פתאום ארז. איזה יופי. לא יאומן. איזה יופי. פשוט לא להאמין. מטורף! מטורף! בואו נעבור לגור פה, מה? כן, אבל גם פה יש ערבים. פה אין ערבים. בטח שיש. מינימום. מה, לא ראית? לא ראית זאת שהייתה לידך גם מחוסה? מה? מה יש שם? פסלים של ז'אן פיליפ רישארד. בואי בואי תראי איזה, בואי תראי איזה תמונה. בואי בואי. איזה יופי, תראי את המפרץ הזה. תראי, תראי את הפרחים. את יודעת איזה פרחים האלה? לא. ידעתי שהקרמיקה לא תשבור אותי כאן, אז אני מקבל... אז בואי מהר. אז בואי מהר. מה נראה לך שאני לא אעזור מקרמיקה בדרך למונקו. הכל פה מכוער עד מוות. בנטו? מונקו, מונקו ימינה. הכל פה ממש מסכנים, אנשים שגרים פה, חיים קשים מאוד, מאוד מאוד. טוב. או, זה למטה, זה מונקו למטה. אבל לא רואים כלום מהצילום ככה. כיכר, שביציאה שנייה. הכל יפה. הכל טרז'ולים. מונקו. איזה ספינת פאר סינית. ספינת פאר, וואי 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 וואי, אני לא יודעת מה זה, אני רק רואה שמהאוטו לא רואים כלום. זה לא סיני? זה לא פטיש בגלל? מה אני יודעת? מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? יואו, תראי איזה מבינים, איזה בתים. וואי, אתה לא נותן לי לראות כי אני צריכה לצלם. די, אני לא מצלמת יותר. עכשיו העין שלי הולכת לראות. עוד שאני אעשה משהו, איזה פנים, איזה משהו. סתם שכח.
Oasis, אה? זה מודרן. או, זה טרז'ולין. כל דבר זה אומנותי, מה זה לא אומנותי? אומנותי ועוד איך. ברמה נמוכה, אתה מתכוון? כל המכוניות פה ברמה נמוכה. חנויות גם, וגם היאכטות. לא בחורות בכלל, ברמה. אבל בעיקר הגלידות, זה מה שמעניין. כל השאר לא מעניין. האמת? נראה לי ש... להסתובב קצת, לא? במרינה. איפה רצית? אני רוצה קצת להסתובב, ללכת. מסביב למרינה. בוא נחנה. אם נמצא חניה, בוא פשוט נחנה ולכת. ימינה. ומיד לאחר מכן, בכיכר. אני רוצה להביא אותי למקום מאוד ספציפי. לאן אבל? לכאן, למקום ספציפי הלו. איזה ספציפי? אני לא יודעת למה אתה מתכוון. ספציפי. אני לא... לאן אתה רוצה ללכת? אני עכשיו לוקח למרינה. אוקיי, לאן אתה רוצה ללכת בעיקרון? למרינה. אוקיי, ולאן כתבת לו? נראה לי אנחנו עוד מעט נסיים את היום כתב גמור. אני הולך עם האף עכשיו. האף טוב. הוא מוצא גלידה, מרינה, ועכשיו איזה מלונות פה, איפה נפנה? יש פה אוכל, נוגה. הנה, ממול. לא, זה גלידה. יש פה יאכטות ענקיות, מפחידות. צריך להביא כזה לארץ. בחיי. אין לנו כזה. בחיי. צילמתי אותה גם. גם צילמתי אותה. אוקיי, רגע, אני אגיע אליך, אל תדאג. אתה רוצה כזאת? אתה רוצה פורש כזו, קובי? מה? עכשיו אתה כבר לא רוצה? את הצעצוע הזה? תודה, תודה קובי.
תכף. לא, תכף. זה פרארי, זה פרארי. עכשיו יש שם ילד ב... המחירים